קודם כל אני באמת מברך על היום הזה. חיכינו הרבה זמן. אני באמת מעריך מאוד את היום הזה, את המחקר שעשיתם, זה לא דבר טריוויאלי, ורואים שנעשתה פה עבודה רצינית. בפעם הראשונה בישראל יזם ארגון עובדים מחקר אקדמי רחב היקף בהובלת פרופסור ושורת מומחים בעלי שם. המתודולוגיה שלנו היא נשענת על מדעי המדיניות הציבורית. כדי לבחון לעומק סוגיה ברמה לאומית. יש תמימות דעים בקרב המפעילים, בקרב רשות התחבורה, שחוזה עלות כוללת עם תמריצים, זה סוג ההתקשרות, סוג החוזה הנכון להספקת שירותי תחבורה ציבורית. תוצאות המחקר על מכרזי התחבורה הציבורית בישראל, יוזמה של ארגון הנהגים בתחבורה הציבורית שבהסתדרות הלאומית, חושפים נתונים מפתיעים. אני חושב שצריך את הפרדה טוטלית, רשות תחבורה ציבורית מדינה אחראית על משהו, ורשויות מטרופוליניות על התפעול. 17 חברות אוטובוסים מתמודדות על המכרזים שמוציאה הממשלה. אנחנו מציעים רעיון, מכרז של אורך 8 שנים, שהוא נותן מספיק טוב לאיכות האוטובוסים. המחקר מגלה עד כמה המנגנון הזה דומה בגדול למה שמקובל בעולם, אבל כצפוי עם עיוות ישראלי שפוגע בתחרותיות. אנחנו מבינים שכדי לשפר את התנאים של הנהגים, חייב לשפר את התנאים בענף. זאת אומרת, זה לא רק המשכורת שלהם, זה כל החבילה שמסביב. המטרה שלנו במחקרים זה בסופו של דבר לייצר תובנות שהן לא בהכרח אופטימליות, אבל כאלה שניתנות ליישום. אנחנו חושבים... בין יתר המסקנות מציעים מובילי המחקר מנגנונים למניעת הצעות המכונות לא ראויות. אם מישהו מציע הצעה שהיא נמוכה מההצעה של הרשות, הוא צריך להעביר את כל הפער בין ההצעה שלו להצעה של הרשות, להעביר מראש לכל תקופת ההתקשרות. צמרת ההסתדרות הלאומית וארגון הנהגים בתחבורה הציבורית מתכוונים לקחת את תוצאות המחקר החסר תקדים הזה לשלב הבא. בסופו של דבר, ברגע שאתה עושה חבילה כוללת שמסדירה גם את התשתיות, גם את ההדרכות וגם את השכר, אנחנו מאמינים שבאופן הזה יבואו יותר נהגים לענף. לקדם רפורמה משמעותית בכל הקשור למכרזים. כי בסוף אנחנו כרשות תחבורה ציבורית, הכלי הכי מהותי שלנו זה המכרזים. וכל דבר שיכול לקדם את המדינה בנושא של תחבורה ציבורית ולעזור לאזרחים שלנו באמת שיהיה להם תחבורה ציבורית מקצועית ובטוחה ואיכותית, אנחנו איתכם. אז תודה רבה.